At the center of the world, the Jewish nation is being revived. In the heart of the land of Israel, in Jerusalem, situated between Har HaBayit and Kever Rachel, lies the Har Choma neighborhood. After 10 years of building and development, the Noam Siach community is preparing to build the biggest Sephardi shul in the neighborhood. אנחנו נמצאים כאן בבית כנסת נועם שיח. שכונת הר חומה היא בעצם נמצאת על פסגת ההר, וההר נמצא בין שני מקומות מאוד מאוד מיוחדים, העיר בית לחם, שנמצאת לא כל כך רחוק מכאן, והר הבית. מה שמאפיין את קהילת נועם שיח זה הנוסח ספרדי מקורי, נאמן למסורת. הקהילה היא גם קהילה ציונית, היא הולכת לפי הדרכה רוחנית של הרבנים, הרב אריאל אדרי, שהוא הרב השכונה, וגם דיין באשקלון, והרב אברהם שבת, שהוא הרב של הקהילה כאן. אנחנו פתחנו פה קהילה שהיא תהיה חשובה, במרכזה בית מדרש ותלמוד תורה שהקרין על השכונה ועל הציבור כולו, שהביא למעשה שהרבה משפחות דתיות, הציוניות, הרגישו את האופן שאפשר לבוא ללמד את ילדיהם ולגדל את ילדיהם על פי השאיפות שלהם מתוך גבורה של יישוב ירושלים. נשות נועם שיח מאוד מגובשות ביניהן. אנחנו מתארגנות פעם בחודש לשיעור חודשי. אנחנו מארגנות גם פעילות חברתית מגוונת. ציבור שכזה שמוכן לבוא ולהתמקד על דרכים שכאלו ועל חיים שכאלו, הם אנשים אידיאליסטיים בעיקר. ומתוך כך התלכד פה, ברוך השם, ציבור צדיקים, בינונים. יש גם שילוב נכון של אנשי קודש ואנשי מלאכה, שרוב רובם משרתים בצה"ל, והרבה מהם גם מוצאים לנכון להתגייס ביחידות מובחרות ביותר. יש לנו משפחות צעירות, יש לנו משפחות ותיקות, יש לנו דוברי עברית, רק עברית, יש לנו דוברי צרפתית, אנשים ממוצאים שונים, מצפון אפריקה ישר, או מצרפת, מקנדה אפילו. Noam Siach is a pillar and flagship community of religious Zionism in Har Choma. We have great Rabbanim, great scholars that unite the community and other congregations in לימוד התורה. עם ישראל, מה שמוביל אותו, אלו בתי הכנסיות שלו. כמו שבית המקדש היה מרים את כל העם, גם בית הכנסת. אז יש הבדל בין בית כנסת בחוץ לארץ, שהוא פנימי, לבית כנסת בארץ ישראל, שהוא בא להוביל את כל העם קדימה. נועם שיח בעצם התחילה כגרעין מאוד קטן של אנשים שבאו לשכונה החדשה הזו, עם הרב אריאל אדרי והרב אברהם שבת, והקימו מניין קטן שהתחיל באיזשהו בית. וכמובן הבית לא היה מספיק. אז עברנו למקום אחר, איזושהי חניה של איזשהו בניין, הלכנו לאיזשהו בית ספר, וגם אז המקום היה קטן מלהכיל, ברוך השם הרבה ילדים ונשים וגברים שרצו להצטרף כל הזמן. עד שהגענו למקום הזה, החניה של המרכז המסחרי, שבנינו מעין בית כנסת אמיתי, עם כיסאות אמיתיים וכן הלאה. ברוך השם יש 200 כיסאות לגברים ויותר מ-70 מקומות לנשים, אבל עדיין לא מספיק. לכן יש צורך אמיתי בבית כנסת של קבע, בית כנסת גדול, שיהווה את המרכז הרוחני והתורני של הקהילה. וברוך השם לאחרונה זכינו במגרש, שבו אנחנו מתכננים לבנות בניין מפואר שיכלול 4 קומות פלוס קומת חנייה. קומה המרכזית שהיא בית הכנסת, קומת עזרת נשים למעלה, ועוד 2 קומות שאחת תשמש כבית המדרש וכיתות ללימוד, ובקומה התחתונה יהיה אולם קידושים שבו תחגוג הקהילה כל האירועים והשמחות שלה. בית הכנסת הזה הוא כבר קיים, קוראים לו נועם שיח, הוא פה. הוא נמצא פה בכל המובנים שלו, חוץ ממובן אחד, המובן הפיזי, אין לו מבנה. אנו קוראים לכל אחד ואחד לבוא, לקחת חלק ולעזור לנועם שיח לחזק את השכונה, שכונת חומת שמואל, לחזק את ירושלים ולחזק את האחיזה של עם ישראל בארץ ישראל.